אז אני יכול להגיד כבר כמה מילים, שמי באמת יגאל צלמונה, שומעים אותי טוב? אני יועץ לספרייה לענייני אומנות, לספרייה הלאומית לענייני אומנות ותערוכות, וכמה פרטים טכניים, אני אקדים כמה מילים, אחר כך דנה תציג את הפרויקט החשוב שלה, ואחר כך הכותבים שכתבו בחלק מהדברים הנהדרים במקבץ הזה שדנה המציאה, ותכף נדבר עליו, יקראו מהדברים שלהם. כשאני מניח, נכון דורון, שזה ייקח בערך שעה כל הסיפור. אני גם רוצה לומר שאני נורא נורא שמח שמתאפשר לי לומר כמה מילות הקדמה להשקת הפרויקט הזה של פרופסור דנה אריאלי, משתי סיבות. אני משלב כאן שתי אהבות אחרי הספרייה, שאני חלק ממנה, והשנייה היא פרופסור דנה אריאלי, שהיא חלק ממני. ידידה קרובה ושותפה לכמה דרכים שחשובות לשנינו, והם נפגשו לעתים קרובות בצמתים משמעותיים מאוד, כך שדבר נוסף, אני מוכרח לומר, שכל האירוע הזה קורה לכבוד גבעת רעם, וגבעת רעם היא חלק מהאוניברסיטה העברית, שהיא האלמה מטר שלי, במלוא מובן המילה, זאת אומרת, אני האמא, האם המזינה הרוחנית שלי, כאן בקמפוס הזה למדתי, ובקמפוס הזה לימדתי, ובקמפוס הזה אני עובד עכשיו בספרייה הלאומית, כך שבאמת כל המעגלים נפגשים, ואני חושב שהיום אנחנו נדבר כמעט יותר על רגש מאשר נחליף מידע. הייתי רוצה לעברר כמה מושגים שנראים לי רלוונטיים למוצר האינטלקטואלי והאומנותי המאוד מאוד מיוחד שדנה תכף תציג, ולהחלוק איתכם כמה תובנות, כמה תובנות ספונטניות בנוגע אליהם. דנה אריאלי היא היסטוריונית, היא היסטוריונית תרבות, והיא בחרה לעבוד בשנים האחרונות על קורפוס מחקרי שאפשר לכנות או להגדיר כשרידי תרבות. עצמים שהיו בעבר חלק מייצגים מובהקים של תרבויות פוליטיות מרכזיות, חזקות ומשנות עולם, והמשותף לשרידים האלה, שהם נמצאים היום, הם נוכחים בהווה במצב צפירה, הייתי אומר, שרידותי. זאת אומרת, הם מרוקנים לחלוטין מעוצמתם הקודמת. הם מנותקים מהקשר, מתפקיד, זאת אומרת, הם לא פונקציונליים, נאמר. לפעמים אפילו לא מובנים ולא מפוענחים, והייתי רוצה לדבר על הנקודה הזאת, ולהתחיל בכך שדנה היא ישראלית, ואנחנו הישראלים רגילים לחיות את העכשיו שלנו בין שרידים של העבר. הארץ הזאת מרובדת בחורבות ובטילים ושרידים. אנחנו חיים בתוך זיכרון מוחשי שכל הזמן רותח, שלא נרגע אף פעם. מוחשי כי הוא מגולם בעצמים, עצמים אמיתיים. וכל אבן ישנה, אני לא צריך לספר את זה לכולכם, שנתקלים בה, היא יכולה להיות חלק מחומה עתיקה, היא יכולה להיות חלק ממבנה מתקופת החשמונאים, קובור מסויד, יכול להיות גת פלישתית, או באר בפרדס עזוב, ליד כפר פלסטיני נטוש. לשרידים של עבר, תחשבו על זה, יש מקום משמעותי יותר בחיים שלנו מכפי שאנחנו מדמים. תחשבו למשל על כל בעלי המקצועות שמתפרנסים משרידים. בוודאי, בוודאי ארכיאולוגים. בוודאי שודדי עתיקות. בוודאי בלשים שמתחקים אחרי הסיפור של השרידים כדי לשחזר רצח או פשע ולפתור את החידה שהוא מציב. בוודאי בצורה אחרת את בלשנים שמנסים להבין את ההתפתחות של שפות מתוך שרידי מילים עתיקות שחבויות בתוך דקדוק חדש. בוודאי פסיכואנליטיקאים שכל פיסת עבר רגשי שרותחת עדיין בתוך החושיותי של כל אחד ואחת מאיתנו, מאפשרת להם, לפסיכואנליטיקאים, לנחש את סודות הנשמה. כל החוקרים, הפוליטיקאים, הפקידים שעוסקים בשאלות של מורשת תרבותית, כולם עובדי שרידים בעצם. חישבו על העבר ועל מלקטי שרידים, מלקטי עמות קדושים, שאספו אותם כדי
להציג אותם בכנסיות, במנזרים, במסגדים, כדי שאחר כך יהיו תורים ארוכים של עולי רגל, שיבואו לראות אותם ולהריץ אותם. חשבו על כל מה שנקרא תיירות שרידים, וחשבו גם על הכוח העצום שיש לשריד. למשל, הכותל המערבי הוא שריד ענק. וצריך גם לזכור שהפרויקט שתכף נשמע עליו מדנה, הוא אסופת צילומים עם טקסט. דנה חוקרת וצלמת. הצילום שלוחת את השריד, הוא בעצם גם כן סוג של ויטרינה, בייחוד הצילום האנלוגי, שהדימוי כאילו חבוי בתוך החומר. וויטרינות יש במוזיאונים, והמקום שבו אנחנו נפגשים עם שרידים, הוא קודם כל מוזיאון. המוזיאון הוא מקום שבו אסופים, שמורים, שרידים, שהוצאו מהקשרם. ויטרינת התפוחה, למשל, היא הבית של שרידים חסרי בית. וגם חישבו על זה שהארכיון הוא אסופת שרידים. ואם הספרייה היא ארכיון, ואם הספרייה הלאומית היא ארכיון הארכיונים, יש כאן משהו יפה שקופסאות הארכיון הקטנות של דנה אריאלי, שתכף נראה, מוצגות בארכיון ענק ומיתולוגי, נקרא לו כך. אבל דנה אריאלי מתייחסת ומתעניינת בשרידים האילמים, הייתי אומר, אלה שהסיפור שלהם לא צועק את עצמו לדעת. אלה שרידים שהשתייכו פעם לתרבויות מנצחות, רבות כוח, אבל היום הם חסרי הקשר, חורבות ריקות בעצם, פוחלצים שהחיים נשאבו מהם, שלדים של תרבויות, נוכחויות של היעדר כמעט. ועכשיו צריך לשים לזה שדנה הוסיפה לארגז הכלים האינטלקטואלי שלה, עוד מושג שאני חושב שהוא חשוב מאוד, ושכשחושבים עליו נפתחים מסדרונות מחקריים בפיוטים חדשים. זה מושג הפנטום, רוח רפאים. והשאלה היא, מבחינתי, יש המון שאלות, אבל השאלה היא מה באמת הזיקה בין השריד, בין שרידים, לרוחות הרפאים. והייתי אומר, כאמירה הראשונית, שהשריד הוא הרי ממשי, אפשר לגעת בו. אבל רוח רפאים, ממה היא בעצם עשויה? היא עשויה מחומרים לא מוחשיים. היא עשויה מדמיון, היא עשויה מאשליה, היא עשויה מסיפור. הפנטום הוא בעצם בראש שלנו. ולכן הוא מתקיים למשל באומנות יותר מאשר במציאות. המלך המלט ונסיך דנמרק במחזה של שייקספיר, הוא מחזיק ביד, אתם זוכרים את הסצנה המיתולוגית הזאת, הוא מחזיק ביד את גולגולת אביו, זה השריד של אביו האמיתי, ואז הוא פוגש את רוח האב המת. הגולגולת היא אילמת, כמו חפץ. זו בעצם הגדרת המוות, משהו שאין בו באופן טוטלי חיים, שהוא כמו אבל, כמו משהו שנמצא זרוק בטבע. גוף חי שהפך לדבר. אבל הרוח, יש בה סוג מסוים של חיים. היא זו שמדברת, היא זו שמניעה את העלילה. רוחות רפאים לא קיימות באמת אולי, אבל הן מטרידות באמת, הן מפחידות באמת. הן יכולות באמת להזיז את העולם אם רוצים, לשנות מציאות. האם הפנטום הוא הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו על השריד? האם הפנטום הלא קיים הוא בעצם הכוח האמיתי של השריד? ואנחנו הישראלים והיהודים, שאנחנו כולנו מוקי עבר בעצם, ורוחות הרפאים של המתים שלנו רוטפות אותנו כל הזמן, לפעמים קוראים לזה פוסט-טראומה, אבל צריך לזכור שרוח רפאים לא בהכרח מביאה בשורות טובות, לפעמים להפך. היהדות, אתם יודעים, הייתה מאוד סקפטית, מאוד חשדנית ביחס למצב הצבירה הזה שאנחנו מכנים רוח רפאים. כתוב, לא ימצא בך שואל וידעוני לדרוש אל המתים. אתם זוכרים את הסיפור המלך שאול בתנך, הוא מגיע בסתר לבעלת האוב, הוא מתחבק, כי הוא עצמו אסר על העידונים להתקיים. הוא מגיע לשם ערב המלחמה בפלישתים, והיא מעלה לבקשתו את הפנטום, תוכו של הנביא שמואל, שנורא כועס, מוטרד, הוא לא מבין מה רוצים ממנו. למה הרגזדני להעלות אותי? ואז הוא מנבא ששאול עומד להפסיד במלחמה מול הפלישתים, שהוא ובניו יפלו בקרב. זאת אומרת, פנטום זה לא נחמד. וזכרו שפנטומים לעתים קרובות נלחמים בתקופת משבר. ההופעה שלהם מעידה על קטסטרופה קרבה ובאה. זוכרים את מקסחי השדים,
זה שם לא נכון, כי באנגלית הוא נקרא Ghost Busters, זאת אומרת, מכסחי רוחות רפאים. סדרת קומדיות נהדרות, אני חושב, קולנועיות מצליחה מאוד, והחבורה הזאת של הבטלנים לשעבר, שפיתחה איזשהו סטארט-אפ, והסטארט-אפ הוא לכידת רוחות רפאים שדים, והם נלחמים ברוחות הרפאים שפתאום פורצות מתוך המרטפים של ניו יורק, מתחת לאספלט של ניו יורק, של הכבישים, וכל זה קורה רגע לפני שנסיך האופל מאיים לכבוש את העולם. זאת אומרת, ברגע מאוד דרמטי ומאוד קשה, רגע של אופל, ואז באות רוחות הרמאים, הרפאים, ואני שואל את עצמי, אם דנה היא שמעלה באוב רוחות, לפעמים רעות, רוצה לומר לנו בזה משהו. האם היא סוג של בעלת אוב? זוכרים את צ'רניחובסקי בבלדה שלו, על בדיוק על האפיזודה הזאת, כשהוא מתאר את המטבח של בעלת האוב, והוא אומר, על התא אש זוועות בפינה קלחת, ושמות כל השדים מובלילה אותחת. האם אנחנו נמצאים במומנט הזה, כשאנחנו מדברים על הרוחות ורואים אותו? עכשיו, אני רוצה לומר עוד דבר אחד אחרון. דן אריאלי היא היסטוריונית. שחוקרת את ההקשר הכללי והחברתי שבתוכו מאורעות היסטוריים מתרחשים. המחקר האובייקטיבי המדעי הוא בעיקרון פרויקט של הסרת הקסם מן העולם, הסרת המסתורים, בדרך לגילוי האמת עליו, על העולם. ולכאורה דנה משתמשת בטכניקת הצילום כדי לתמוך במחקר ההיסטורי האובייקטיבי. אבל דנה היא בעצם אומנית צילום. שמאבדת באמצעות הצילומים טראומות אישיות, וזה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, אם, סוג של סתירה, כי אם כחוקרת היא אובייקטיבית, הרי כי יוצרת ישועה עמוק בתוך ההיקסמות, בתוך המסתורין המחושף של העולם, עמוק בתוך הסובייקטיביות, בתוך תהליך היצירה, בתוך תהליך רקיחת השיקויים של בעלת האוב. זאת אומרת, יש כאן שני דברים שכל אחד מהם בא מכיוון אחר של, של, של העשייה. ואני חושב שהריקוד הזה בין הלפיתה ובין השחרור, בין האובייקטיבי ובין הפרטי, בין השכל ובין הרגש, בין הידע ובין השכחה, הוא שעושה את הפנטום הציוני לכל כך מורכב ומיוחד. ומה עם גבעת רם עצמה? וזה האתר שבו הציג הפרויקט הציוני, אתם יודעים את עצמו לרעבה בשנות ה-50 של המאה שעברה, הוא הציג את עצמו כמופע מודרני לאלה, כפרק C בסיפור של גאולת העם היהודי, כשהוא משיל מעצמו את צלמת הגלות ולובש בגדי מולדת, ובאמת נעשה מודרני במלוא מובן המילה. והיום אולי אפשר לומר שכמה רוחות רפאים כאלה של הפנטום הציוני לוחשות במרתפים של בית קפלן. דנה אריאלי שומעת אותם ומצליחה ללכוד אותם במצלמה האנלוגית שלה, וזה יהיה בעצם הסיפור של הערב הזה. ואני מרשה לה להזמין אותך להמשיך ולספר על הפרויקט. אתה בניום במיוט אבל, תשחררי את עצמך גם כן. זה פנטום או לא פנטום? בדיוק. אז קודם כל, יגאל, תודה רבה רבה על דברי הפתיחה האלה. אני לא בטוחה אם נשאר לי הרבה מה לומר, אבל אני אנסה. אני רק אגיד שמבחינת המהלך, אני אקח ככה איזה רבע שעה 20 דקות להציג את הפרויקט, ואחר כך אנחנו רוצים להזמין את אורית ואת טלי ואת דן ואת שלומית, אנשים שכתבו בספר פשוט, ואת גליה ואת יעקב, לאט לאט כל אחד להקריא את, את הטקסט שלו, ואני מקווה שיש לי את כל התצלומים, אז אני פשוט אניח ברקע, כאשר אתם תקריאו את התצלומים הרלוונטיים. אז עד כאן ההקדמה. אני מוכרחה להגיד שהיו לספר הזה כמה השקות, ובאופן פרדוקסלי זו שקורית בזום, ועניינה בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, והספרייה הלאומית היא ככל הנראה זו שהכי מרגשת אותי. אני קשורה למקום הזה בכל כך הרבה דרכים, שזה באמת קצת מבאס שאנחנו בזום, אבל לא נורא, זה המצב, ואני אתחיל ברשותכם, אני אשתף עכשיו מצגת, ואתאר טיפה את החיבור שלי למקום הזה, ואתם רק תסמנו לי בבקשה אם זה אפשרי, אם כולכם רואים ואם המצגת עולה בסדר.
ישנה? כן. אז כשהוזמנתי, ותודה יגאל מקרב לב על החיבורים, לדבר טיפונת על הפרויקט של הפנטום הציוני, שמחתי לגלות שמקופל בתוך העניין הזה גם תאריך. הרי אנחנו ביום חנוכת הקמפוס של גבעת רם, יולי 58, זאת אומרת, אנחנו הולכים עכשיו הרבה מאוד שנים אחורה, ואני בהרצאה שלי ארצה גם לשלב טיפה מההיסטוריה של, של הקמפוס, בעיקר בהינתן יגאל הנקודה המאוד מאוד משמעותית שהעלית, ושבמוקדה היות הקמפוס הזה סמל למודרניזם, וכמובן, כמובן, כמובן גם חלק מקריית הלאום, שלא במקרה הספרייה הלאומית מתיקה את מקום מושבה, אולי סמוך יותר אל הכנסת, אבל נשארת בתוך הקומפלקס הזה, שבתוכו נמצאים משרדי הממשלה, נמצאת כמובן כנסת ישראל, נמצאת הספרייה הלאומית, ואיך לא, נמצא גם מוזיאון ישראל ומוזיאונים נוספים. והעניין הזה הוא עניין מאוד משמעותי, כי באמת הפרויקט הציוני ביקש להציג את עצמו כפרויקט שכל כולו אחוז באופן מאוד מאוד עמוק במודרניזם. ונדמה לי שסוד החיבור שלי למקום הזה, עוד לפני, הרבה לפני שידעתי בכלל מה זה מודרניזם בארכיטקטורה, שלא לומר עוד הרבה לפני שדיברתי על האידיאולוגיה הציונית, כרוך גם במבנים המאוד מאוד מיוחדים שהקמפוס הזה מזמן. אני אייחד את השיחה שלנו היום לסדרה אחת. בתוך פרויקט הפנטום הציוני ישנן 16 כאלו, ואני תכף אומר מה זה הפרויקט הזה, והסדרה הזו שנקראת קרוב מכפי שנראה, מוקדשת כל כולה לירושלים, ובתוכה התצלומים מתוך הקמפוס בגבעת רם, וכמובן גם הקמפוס בהר הצופים, אלו דברים שהלכו ונאספו במרוצת 14 השנים, שבהם אני עובדת על הפרויקט הזה של הפנטום הציוני, במקביל לפרויקט אחר שעוסק בשרידים של הדיקטטורות, וזכה לאתר נפרד החלוטין בכוונת מכוון. אם תרצו, אני אוכל אולי להתייחס לזה אחר כך. 16 הסדרות האלה בעצם כונסו ביחד בתוך אתר, לכותבים שלקחו חלק, הדבר הזה מוכר, אבל יש כאן כרגע כמשתתפים הרבה מאוד אנשים שעדיין לא כתבו בפרויקט, וזאת כמובן הזדמנות יוצאת דופן עבורי להזמין אתכם, להשתתף ולקחת בו חלק, וכאשר נכנסים אל האתר, דרך הכתובת שמופיעה כאן למעלה, בעצם נגלים לכם 16 מרובעים, מלבנים, שלחיצה על כל אחד מהם מכניסה אתכם לשיטוט בתוך העולם שבו אני פועלת, שבעצם כל הקומפלקס הזה כולו כרגע מוצג בביאנלה לארכיטקטורה בוונציה, ואם אנחנו לא דיברנו על הזום עד עכשיו, אז אני חושבת שראוי לציין שזה מאוד מתסכל להיות צלם שמגיע לביאנלה ולא רואה את התערוכה של עצמו, אבל היא תלויה שם, שלחו לי, אני יודעת. בכל אופן, אני מאוד מקווה שבשישה באוקטובר, כאשר תיפתח תערוכת עוטף עזה, שאני נוטה לחשוב ששמה יהיה בישראל בין הסבבים, אני מקווה שאז נוכל להיפגש פיזית, זאת תערוכה שמיועדת להיפתח במוזיאון יד מרדכי, ומוקדשת כל כולה למה שקורה בעוטף. האתר הזה כל הזמן מתחדש, סדרות יורדות, סדרות נופלות, מצטרפות, סדרות חדשות, אבל הרציונל שלו נותר כשהיה. ובעצם הבסיס הוא שהקהל של המבקרים בו יכולים לכתוב תגובות. ואני חושבת שאולי זה לא יפתיע יגאל אותך ובוודאי את החסידים הנוספים של הספרייה הלאומית שנמצאים איתנו היום, שדווקא הסדרה הזאת של גבעת רם באמת הניבה הרבה מאוד עובדות, הרבה מאוד תגובות במרוצת השנה, בדיוק שנה, האתר הזה נחנך לפני שנה, ואתם יכולים לראות שכל דימוי מגבעת רם שצבוע באדום ולצידו ספרה קטנה, זה בעצם נותן לכם את האינדיקציה כמה אנשים כתבו על הדימויים האלה, יש דימויים יותר פופולריים ויש פחות, אבל הרוב המכריע של האנשים חושבים שכשהדימוי הוא תפוס, הם כבר לא יכולים לכתוב עליו. אז הנה, אני מגלה לכם שזה לא המקרה, אתם יכולים להוסיף ולכתוב ולא חייבים לגלול מטה. אותי זה לא מפתיע שהסדרה הזאת היא חביבה במיוחד על המשתתפים באתר, אני חושבת שזה פונקציה של זה שהיא חביבה במיוחד עליי,
אני רק אגלה לטובת איגל ואחרים שהדימויים האחרונים ביותר צולמו ב-2020, ועניינם סדרה של בריכות ריקות שעבדתי עליה, והם מאוד מאוד מחכים לתגובה. אז אם מישהו אוהב את הבריכה בגבעת רם, אז הנה, זאת יכולה להיות ההזדמנות. בשלב מסוים, כאשר נאספו באתר הזה כ-800 תגובות, החלטתי לעשות מעשה. זה לא דבר כל כך פשוט להוציא בארץ ספר, בטח לא כשיש לצלם גם הילוסינציות שהוא מאוד מאוד אוהב עיצוב, ואני באמת מאוד אוהבת עיצוב, והיה לי ברור שזאת צריכה להיות קופסת רפרור, זאת צריכה להיות קופסת רפרנס ישנה, שתתכתב עם גבעת הספרים, בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, אבל עם הפעולה שלי בעולם כהיסטוריון, ומצד שני גם היה לי חשוב שתהיה בה פיסת פורמייקה, שתאזכר את המטבח של סבתא שלי מאוד מאוד קרוב לכאן, ברחוב כובשי קטמון בירושלים, סליחה, היה לי חשוב שהיא תאזכר את דלות החומר, היה לי חשוב שהיא תדבר על פנטום שזכור לכולנו בדמות מסכות האבח, וכולי וכולי. לא יודעת מה מזה עבר ומה לא, אבל הייתה כאן כוונת מכוון, ובשורה התחתונה בעצם כשאתם פותחים את הקופסה, אתם נפגשים בספר שאוחז מעל 400 עמודים, אבל אתם גם נפגשים ב-166 גלויות, שמסודרות כפי שאתם רואים על פי היגיון של מי שערכה את הקובץ ברמה הצילומית, ויכולות בכל רגע להתהפך ולהפוך להיות סוג של חוצצים, שאתם מחליטים מה הרציונל שבו הם עובדים. אני אקריא קטע קטן מתוך הספר שנפתח ביומן מושגים, והמושגים הם רבים ומגוונים, אני אפתח דווקא במושג אוטוביוגרפיה, כי הוא מביא אותנו ישירות לגבעת רם. נולדתי בירושלים. ירושלים היא הדבר הקבוע ביותר בצילומים שלי. עד שלהי שנות ה-80 שוטטתי בעיקר בעיר בה נולדתי, ואז יצאתי למקומות נפלאים. שנים רבות העדפתי לצלם בכל מקום בעולם. בירושלים הכל היה לי מוכר עד לזרה. בשונה מפרויקט הפנטומים שבו תיעדתי את שרידי הדיקטטורות במקומות שבהם הייתי זרה, הפנטום הציוני עוסק בבית שלי. אני מדברת מתוך הבית שגדלתי בו, על הבית שגדלתי בו, גם אם לעתים אני מתבוננת בו כאילו אני בגלות. זה סוג של הכרח על מנת שאוכל לתאר אותו מבחוץ. אני עוסקת במקומות שבהם אני והזיכרונות שלי שזורים זה בזה. בשנתיים שבהן למדתי צילום בבצלאל, בסוגריים 2009-2010, חזרתי לצלם בירושלים. בשנה הראשונה קיבלנו תרגיל לתעד את משהו עבורנו בית. אני בחרתי בקמפוס של גבעת רם. בכל שבוע, ביום שני, אחרי הבריכה, תיעדתי קטע אחר, 3 שנים. כמובן שהתיעוד של גבעת רם לא יכול היה להסתיים ב3 השנים האלה, כי היא מאוד מסקרנת אותי, אבל לקראת הדיבור שלנו היום ניסיתי לחשוב מתי בעצם מתחיל הרומן שלי עם גבעת רם, והוא מתחיל עוד לפני שגרם המדרגות הזה בבית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי מכיל את העבודה הקוסמית הזו של ארדון, הרבה לפני, כל כך לפני שבעצם הייתי צריכה להיות צוציקית ברמה כזו, שיכולתי לחשוב שאולם על שם אברהם וויטה, זה משהו שהוא על שם ההורים שלי, כי לאבא שלי קוראים אברהם ולאמא שלי קוראים ויטה, ואיך זה שהם לא סיפרו לי. לא יודעת מה עשיתי עם ויינטראוב, כי השם תמיד היה אריאלי, אבל במשך שנים זה היה סוג של בדיחה פנימית, ואני מבקשת להודות מעומק הלב למוריה, שהסכימה הבוקר לצלם את זה, כי פשוט נדהמתי לגלות שבארכיון של אלפי תמונות, דווקא את הדבר הזה מעולם לא צילמתי. אולי בגלל שבאמת האולם הוא לא על שם אברהם וויטה שלי. מכל מקום, זה התחיל בשלב מאוד מאוד מוקדם, זה התחיל בשלב שעוד היו סיפורי אהבה בקמפוס, נכזבים צריך להגיד, זה התחיל הרבה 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 לפני הדוקטורט שלי, ובוודאי לפני ה-BA שלי, זה התחיל איפשהו בגיל 13, אגב המושבים האלה שאני מאוד אוהבת אותם לא היו אז וגם לא נמצאים עכשיו, אפרופו פנטומים והנטייה המעט מטורפת שלנו כל הזמן לשנות דברים, אבל פשוט משהו משך אותי כשהתבקשנו לעשות את התרגיל הזה רק אל המקום הזה, אל גבעת רם, שהיא בעיניי סוג של כמעט הייתי אומרת רחם שמכיל בתוכו כל כך הרבה דברים ונמצא בכל כך הרבה תחנות משמעותיות בחיים שלי,
שזה פשוט היה טבעי לחלוטין לבחור בו. ובאמת התהליך הזה של העבודה במשך שנה שלמה על אותו מקום לא יכול היה להיגמר אז, בין השאר כי לקח גם הרבה מאוד זמן לקבל אישורים, על מנת להיכנס למקומות שאינם גלויים בקמפוס. עד כאן בעצם לא נדרשת שום התערבות. ובתקופה הראשונה התעסקתי יותר באופן שבו הקמפוס הזה נוגע בי, בהרבה מאוד מצבים שבהם מצאתי את עצמי מפגישה אנשים עם הקמפוס פעם אחר פעם, מפגשת בו, כותבת בו, חוקרת בו, חולמת בו, מתאכזבת בו, עושה בו את כל מה שאפשר לעשות, ובעיקר שוחה בו. כשאני אומרת רחם, אני מתכוונת גם לעובדה שגם אני וגם הבן שלי, אסף, למדנו לרכב על אופניים בשלב מאוד מאוחר, וכמובן שעשינו את זה בתוך הקמפוס, וזאת תמונה שאגב, אם הוא היה יודע שצילמתי אותה, היא לא הייתה מגיעה למצגת ואו בכלל, אבל כן, זאת הירידה המפחידה של בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, שלמי שרק למד לרכב על אופניים, היא באמת מבחן אומץ. מהיום מאוד הבנתי שהדברים בגבעת רם אינם כפי שהם נראים. זאת אומרת שיש הרבה מאוד שכבות של משמעות שלא הכרתי אותם. ובסופו של יום, כשאתה חוקר בית, בטח בעידן שבו אנחנו פועלים, מקובל לדבר על העל ביתי, על האום היימליש, כמו שזה נקרא, כן? וגם בגבעת רם היו צדדים שלמרות שחשבתי שאני מכירה את הקמפוס הזה מכל הכיוונים, בסופו של דבר גיליתי שיש שם אין ספור דברים שאין לי מושג לגביהם. חלקם סמויים מהעין, חלקם גלויים יותר, אחדים אני מן הסתם לא יודע לעולם, אבל זה התחיל באמת בתיעוד של הבחוץ, של, של, של היופי המדהים הזה שמתקיים בקמפוס הזה, שאני מאוד חרדה לגורלו עכשיו עם המעבר של הרכבת הקלה, ומאוד מקווה שהוא לא באמת יארס, לאד, ולאט לאט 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 התחיל להתקדם אל המקום הזה שבעצם אותו אנחנו חוגגים היום, אל בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, שבעצם כאמור אני פוקדת אותו פחות או יותר מגיל 13 או 14. אני רק אגיד בשולי הדברים שככל שהזמן נקף זה היה לי די ברור שאני מסוקרנת לגבי הקמפוס הזה באמת בהקשר של שיא המודרניזם של שנות ה-50 וה-60. אנחנו מדברים על תקופה שבהם הקומפלקס האדריכלי, האדיר מידות הזה, הוא ברובו ניסיוני, יש בו לא מעט אדריכלים שמרפררים אל עידן אחר, בוודאי עידן של טרום הנאציזם, בוודאי היבטים שמזכירים בפונקציונליות, לפעמים אפילו מבני באוהאוס, אני לא מדברת כמובן על הפריים הספציפי הזה, ומהר מאוד התכנסתי לדיון שעניינו לא רק האישי והפרטי והמחשבות שלי, ואולי אפילו כאן בתצלום חברתי הטובה נומי מירידן, שמשחקת כאן בגיל 5 על אותן המדרגות, לאט לאט מצאתי את עצמי מתעניינת דווקא באמת בהיבטים ההיסטוריים שלו. וברגע שזה קרה, אז כמו בכל צורה אחרת, הגיע הפנטום. אני כמובן ידעתי שבבית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי הראה פיגוע. אני ידעתי שהוא התקיים מתישהו בשלהי שנות ה-60, אני ידעתי שהיו בו 28 פצועים, אני ידעתי שהוא לא היה קטלני כמו הפיגוע שקרה בהר הצופים, וכחוקרת שכתבה לא מעט על אומנות וטרור, זה היה רק עניין של זמן עד שאני רוצה לחפור באירועים האלה, ובעצם לעבור מההיבט המאוד פרטי שלי, של מי שאוהבת את הקמפוס הזה, להבנה יותר מעמיקה של מה שקרה בו מבחינה היסטורית. במשך תקופה ארוכה מאוד תיעדתי את בית הקפה הזה, אני אקריא לכם עכשיו עוד טקסט אחד קצרצר מתוך הספר שגם הוא ייתן את ההקשר. והטקסט הזה, והערך הזה נקרא טראומה. מעל הכל מרחפת טראומה, או ליתר דיוק הטראומות שלי. כשאני מלמדת טראומה, אני תמיד אומרת לסטודנטים שאני לא פסיכולוגית וזה לא תחום ההתמחות שלי. ועם זאת, קשרי הגומלין בין אומנות לבין טראומה נוכחים ללא הרף במחקר שלי. הוא מתמקד בישראל, בגרמניה, מאז השואה ועד היום. אני קופצת כאן ועוברת אל החלק הרלוונטי, אל בתי הקפה. וישנן גם טראומות אחרות, כך זה מתחיל.
גדלתי במרכז היו בירושלים. אני זוכרת את הרעש מחריש האוזניים של פיגוע מקרב התופת בכיכר ציון ב-75. הייתי בבית שלנו ברחוב הלל 7, והוריי לא היו אז בבית. כשיצאתי לחפש אותם, נתקלתי בתמונות שנצרבו בתודעתי לעד. טראומת הטרור שלי העמיקה מאוד בחלוף 30 שנה, כאשר אמי הייתה חנות במרכז העיר. הניסיון להרגיע אותה בטלפון אחרי כל פיגוע, צרוב בתודעה שלי לפחות כמו מסיבת יום הולדת ה-40 שלי, שנקבעה בקפה הלל ובוטלה באשמתי, במזלי, יום לפני שהתרחש שם פיגוע קטלני. אז הסדרה הזאת של בתי הקפה שלי בעצם מתחילה בשחור לבן, בתקופת האינטיפאדה השנייה, אבל היא ממשיכה כמובן גם באתרים כמו גבעת רם, שבהם מאוד מאוד חשוב לי להראות את העניין הזה, כן, של ההמשכיות. לא תמיד החיפוש הוא אחרי שריד, לפעמים החיפוש הוא אחרי ההיקסמות מהיופי, שבאה דווקא לאור ההיכרות וההבנה שהאתרים האלה יכולים להיות אתרים מסביעים. וגבעת רם אפשרה לי לשוב ולחזור פעם אחר פעם, עד שלפעמים אתה מוצא בכל זאת, כן, אולי 40, אולי 50 שנה אחרי, איזשהו שריד אקראי לחלוטין, תוצאה של פגעי מזג אוויר, שהוא מהדהד את האירוע הזה. אבל יש בגבעת רם הרבה מאוד הקשרים אחרים. אני ישבתי בגבעת רם כדי לחקור את הספרות הנאצית, ובמשך שנים הארכיון הזה של בית הספרים סיפק לי את האפשרות גם ללמוד גרמנית, גם להעמיק בתוך השפה הגרמנית, ובוודאי להבין את ההקשרים השונים, שבסופו של דבר כינסתי אותם בספר שלי, רומנטיקה מפלדה. באותה תקופה התעניינתי מאוד במדענים גרמניים, ובאופן שבו הם מחפיפים את השבועה שלהם, בוודאי מדובר באנשי רפואה, לטובת תורת הגזע. איך ייתכנו פרדוקסים כאלה? איך ייתכן שדברים כאלה נעשים בשם המדע? וזה לא מקרה, אני חושבת בעיניי, שכשהתחלתי להיכנס עמוק לתוך, לא הספרייה, אלא דווקא האתרים השונים שבהם מתבצע המחקר בגבעת רם, מצאתי לא מעט ספרים, כמו הספר הזה, שאסור היה להוציא אותו אל מחוץ לגרמניה, ולא מעט אנשים עם תודעה היסטורית הבינו שהם מוכרחים להביא אותו לגבעת רם. אגב, כל אוסף הספרים הנאצים שלי, ללא יוצא מן הכלל, מקורו במחירות של בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, היו ספרים שהרשיתי לעצמי לחכות ליום האחרון של המחירה, כשהכריכה הרכה עולה שקל והקשה עולה שניים. היו ספרים שממש לא הרשיתי לעצמי, אחד מהם אגב חתום על ידי הימלר, וזה סיפור די מדהים בזכות עצמו, אבל לא ניכנס לזה כרגע. במילים אחרות, העיסוק שלי בתוך גבעת רם לא היה חף מהבנה, שבשנות ה-60, כשאני מגיעה אל הקמפוס הזה, או בשנות ה-70, כשאני מגיעה אל הקמפוס הזה כאלמה צעירה, אני פוגשת בהרבה מאוד אנשים שיש להם מספרים על הידיים. ואני חושבת שהתודעה הזאת היא במידה רבה מרחפת מסביב לפרויקט הזה. קיבלתי לא פעם את התגובה שיש בו משהו שואתי. אני לא מרגישה ככה, אבל אני יכולה להבין שיש אנשים שמזהים את זה בכל מקום. בשלב מסוים עברתי אל המקום שהכי נוח לי, ואני כבר כמובן אקצר, כי אני רוצה לתת לכם להקריא ולהיות חלק. במקום שהכי נוח לי זה המקום שיש בו מפות ויש בו ארכיונים. התחלתי למצוא מפות יותר עתיקות, יותר עכשוויות, של הקמפוס בגבעת רם. זו מפה שהשגתי אותה באדיבות ארכיון האדריכלות הישראלית, ולאט לאט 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 פשוט לעבור בניין בניין, לקבל אישור על כל המקומות, ולראות בתהליך הדרגתי איך אני מקבלת מדוברות האוניברסיטה את האפשרות להיכנס אל המקום הזה. זה היה השלב שבו התחלתי באמת להסתכל על העוצמה של הקמפוס הזה, כפי שהיא באה לידי ביטוי בשלהי שנות ה-50. תסתכלו כמה הכל מסביב ערום, תחנת האוטובוסים עומדת במקום שלה, בניין שרמן עומד במקום שלו, הבניין ללימודים מתקדמים, אפילו אפשר ותכף גם נגיע אל בניין הספרייה הלאומית. הדבר הזה פשוט ריתק אותי. והמהלך הזה של הניסיון לא בהכרח לרפרר אחד לאחד, אבל לנסות לקבל מבטי על ככל שניתן. אני לא עובדת עם גו פרו, יש לי תמיד ויכוח עם עצמי אם זה נכון או לא, בא לידי ביטוי בכל מיני זוויות צילום,
כאלה ואחרות שלקחתי על מנת להדגים את הייחודיות של הקמפוס הזה במשך התקופה הארוכה יחסית שעבדתי על הפרויקט. יש פה הרבה מאוד פנינים אדריכליות, אני חושבת שכל מי שאוהב את הקמפוס ומצוי בו יודע היטב, לא רק את סיפורו של בית הכנסת של רזניק וראו, אבל בסופו של יום, לאט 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 באמת בתהליך הדרגתי, התאפשר לי לקבל את האישורים הנדרשים מהאוניברסיטה, ואז גם זכיתי לליווי צמוד של שמוליק, הקבט, שלצערי לא יכול להקריא את הטקסט שהוא כתב היום כי הוא נמצא בחול, אבל גם הוא שותף בפרויקט שלנו, וככה לאט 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 באמת החלו להיפתח הדלתות, והתחלתי למצוא את עצמי במקומות שהם יותר ויותר מאתגרים, וגם יותר ויותר מלמדים על הקמפוס הזה. כך למשל גיליתי שבאמת הוא בנוי כסוג של משק אוטרקי, הרבה מאוד חדרי מכונות מופעלים על מנת לייצר סוג של היגיון פנימי, והדבר הזה פשוט טריטק אותי, כי כחוקרת באוניברסיטה באמת לא היה לי מושג לגבי כל העולם התת-קרקעי שמתקיים בתוך הקמפוס הזה. זה ענה על אהבה מאוד מאוד גדולה שיש לי לצילום שעניינו מפעלים, שאגב זאת אחת הסדרות בתוך האתר שנקראת תנועת העבודה, למי שאוהב מפעלים, אבל כאן אני מדברת על חשיפה ראשונה שהייתה לי, ושהתאפשרה בגלל שיתוף הפעולה של האוניברסיטה, באמת להיכנס לכל המעבדות, לראות איך נראים המקומות, לראות מי האנשים שקשורים אליהם, לשמוע את הסיפורים שלהם, לאסוף לאט לאט יותר ויותר מידע, וכן, יש משהו מאוד מרגש בזה שאתה נתקל בחוקר, שמביא לתוך האוניברסיטה אוסף שלו, כי הוא באמת מאוד קשור למקום ומאוד אוהב אותו, ולאט לאט זה באמת הלך וקיבל יותר משמעות. דוד אסף, פרופסור דוד אסף, שאמר שאולי הוא יצטרף היום, אבל בינתיים לא ראיתי אותו, אז לא ניהל את אוסף הדגים, אבל גם עניינו אותי מאוד כל החומרים האלה, כי יש לי סדרה נוספת בפנטום שנקראת טקסידרמיה, והיא מתעסקת בפוחלצים, והנושא הזה באמת מעסיק אותי כבר הרבה מאוד שנים, ופתאום מצאתי את עצמי נכנסת לתוך כל מיני אתרים בתוך הקמפוס, שיש בהם דגימות של קרציות, של חיידקים, שיש בהם בעלי חיים, ויש משהו מאוד, מאוד חזק, אני חושבת לפחות, אתם יודעים, אני מגיעה ממדעי הרוח, כן? מאסופה של לטאות, עם המספור המאוד מאוד מדויק שלהם, והעובדה שכל אחת מהן מקבלת את תשומת הלב שלה לפני שהיא נשמרת בפורמלין, כל הדבר הזה וכל המפגש הזה עם הפוחלצים ועם הדגימות ועם האופן שבו הם מוצגים בגבעת רם, היו ללא ספק פנטום מאוד מאוד מעורר מחשבה. היו ואגב נותרו, לאט לאט למדתי סיפורים מאחורי כל דבר כזה הם מרתקים, מי שניהל את אוסף הדגים אמר לי בשעתו שמדובר על ראש של קריש שטרף תיירת, וסיפר לי סיפור שלהם, אני לא יודעת אם זה בגלל שהייתי מאוד נפעמת מכל מה שראיתי, אותי לפחות אוטומטית לקחה עין לא אל סט השיניים המבעית הזה של הקריש, אלא דווקא לחולצת המשבצות, שהסתדרה לי מצוין עם ההופעה של שלום חנוך בשנות ה-80 בסיום התיכון. כל זה התכנס ביחד לתערוכת התצלומים הראשונה שלי. זה היה רגע מאוד מאוד מיוחד, קראתי לזה קרוב מכפי שנראה, זה היה בבית האומנים בירושלים, ומבחינתי זה אמור היה לסגור את התקופה. אבל כמובן שלא זה מה שקרה, כבר אז ב-2012 כשעבדתי על הקטלוג הזמנתי אנשים לכתוב על צילומים, זה כבר כמעט 8 שנים שאני עושה את הדבר הזה, זה הניב כל מיני דברים, אבל בקטלוג של גבעת רם השתתפו רק 6 כותבים, כי הייתה לי בעיה אז לגייס תקציב והבנתי שככל שיהיו יותר כותבים הספר יהיה יותר עבה, הפרדוקס מכאן מובן לכולנו, למזלי אני לא צריכה להתמודד עם הבעיה הזו עכשיו. אני אסיים בבניין שלנו ואני אעביר את השרביט שלכם. אז כידוע, כפי שהבנו, הוא הולך ונרקם בשנות ה-50, נחנך ב-1958, שורה אדירה ומרתקת של אדריכלים שותפים בו, והנה כאן תצלום של מי לא הם, אם לא אלפרד ברנהיים, שהוא בעיניי באמת אחד מהצלמים המרתקים שפועלים בתקופה הזו.
ולפני שהיו חלונות שגל, ולפני שהיו, עוד לפני שהיה כתוב שם אולם אברהם וויטה, כן? העסק היה הרבה יותר ערום והרבה יותר מינימליסטי ממה שהוא היום, הרבה יותר נאיבי, אם תרצו, והצילום האדריכלי הזה באופן טבעי, כן, בעיקר של ממש תהליך ההקמה של האוניברסיטה, מאוד משך את העין שלי כשהתעסקתי בשאלת התאורה העילית. בכל זאת מדובר על צינורות שמגיעים מלמעלה ומספקים לנו תאורה. הדבר הזה מאוד מאוד סקרן אותי. בסופו של יום בחרתי להתבונן על התאורה העילית של אולם הקריאה הכללי ובכלל באולמות הקריאה, ואת העבודה הזו אני אישית מאוד אוהבת, כי היא מחווה לאריאל קן, שהיה המורה שלי בבצלאל, אחר כך עצר את התערוכה שלי, לימים זכיתי לכתוב לו מכתב המלצה, הוא התקבל לדוקטורט, ולפני כמה חודשים הוא סיים אותו, וזה רגע מאוד מיוחד למצוא את עצמך עובר עם צלם מוכשר, כל כך הרבה חוויות. אבל כן, בהחלט התצלומים בשחור לבן נמצאים שם באיזשהו מקום בתודעה, וברור שאני, מטעמים שמפורטים בספר, כן, איזושהי נטייה תמיד להסיט את המצלמה, אני לוקחת את זה למקומות אחרים, אבל באמת כל שולחן פה, זה רבע ממאמר, עמוד במאמר, חלק מתוך ה-MA, חלק מתוך הדוקטורט, זה שנים על גבי שנים שמתכנסות ביחד, ואגב, פרידה לא פשוטה שצפויה כשהבניין הזה יעבור, עם כל הכבוד לקרבתו לכנסת, אני בטוחה שיש איתי, שיש מאזינים שחושבים כמוני, שפשוט על זה אי אפשר לוותר. אז זהו, זה מבחינת בית הספרים הלאומי והאוניברסיטאי, יש לי עוד הרבה, הרבה, הרבה מה לומר, אבל אני באמת מסיימת ומעבירה את השרביט אליכם. כמובן שאם תהיינה אחר כך שאלות, אני אשמח, אבל אני רוצה לאפשר עכשיו לכותבים בספר להקריא את שלהם, ויעקב, אם זה בסדר מבחינתך, אני אשאיר את התצלום שעליו כתבת בשעה שאתה תוכל, אם זה מתאים לך, להקריא את הטקסט שחיברת. כן, זה יותר ממתאים. אני מקווה שאני נשמע טוב, תגידי לו אם לא, כי בהמלצתו של דורון שיחקתי קצת עם עם הפרמטרים של האודיו, אז אני נשמע בסדר? מצוין. אוקיי. אני רק אקדים ואומר שהתצלום הזה, כמו שאתם רואים בכיתוב שם, הוא מאולם הקריאה של תצלומי כתבי יד, שבעצם בו שמורים מיקרופילמים של כל כתבי היד העבריים, כל. הרבה מאוד מכתבי היד העבריים בעולם. זאת התמונה. דנה אריאלי רוצה לעשות צדק עם העולם, ולתת גם לדברים החולפים מקום בנצח. הכל בתמונה הזאת נראה מקובע ויציב, אבל הצופה כבר יודע שהכל כאן זמני ועומד להסתיים. הפוטוסטטים שעל המדפים והמיקרופילמים שמאכלסים בצפיפות את ארונות הברזל עתידים לעבור מן האולם הזה אל המשכן החדש, ובעצם עומדים לעבור מן העולם הזה לשום מקום. עננים קהים של מידע דיגיטלי מאיימים לשטוף אל תהומות הנשייה את הנוכחות הפיזית של אולם הקריאה של המכון לתצלומי כתבי יד. דנה מציבה יד ושם לעולם שהיה, ושותלת אותו כמזכרת דיגיטלית בענן האינטרנטי. אבל יש גבול לזיכרון. הקיום החיצוני של המכון לתצלומים מונצח ושמור, אבל המהות האמיתית שלו חבויה ונשכחה מזמן. עשרות אלפי סלילי הצילום ששמורים במכון היו חסרי חשיבות ללא החוקרים שלמדו אותם והציגו בפני הקהל את המידע שהצור בכתבי היד המצולמים. מאמץ אינטלקטואלי אדיר של אנשים חסרי פנים ושנות מחקר רבות מספור שהושקעו בפרויקט אינם נראים בתצלום של דנה. האם יש דרך להנציח גם אותם? נחמיה אלוני היה השליח הראשון של המכון לתצלומי כתבי יד, שיצא למסע איתור וצילום כתבי יד עבריים
שמפוזרים ברחבי העולם. ביומן המסעות שלו הוא כתב, אמרתי בליבי, הידע דור יבוא, שהיה יהודי שרץ לגולה, וסבב ערים ועיירות, כדי לכנס בשבילו מקורות תרבות ישראל, המפוזרת והנפלאה, בפינות נידחות ובמקומות רחוקים. סוף ציטוט. תהייתו של אלוני קיבלה מענה מתאים כאשר על אחד הקירות באולם הקריאה נתלתה תמונתו, ומעליה נקבעה כתובת שמנציחה את שמו ופועלו. אבל מי ינציח את אנשי הצללים האחרים? בתור מי שמינה את עצמו להיות לפה, לפועלי התוכן השקופים, אני רוצה להאמין שתוצרי עבודתנו, שמשמשים את קהילת משתמשי הספרייה, הם אנדרטת הזיכרון שלנו. המידע שאנחנו יוצרים חי לעד בספרים ובמאמרים, והוא גורם רב חשיבות בעיצוב הידע התרבותי והלאומי שלנו. כשאני מסתכל עכשיו על התצלום שלך, דנה, אני בהחלט רואה בו גם את פניהם של חוקרי המכון לדורותיו, ניבטות מכל פינה. אני לא מדמיין את זה, נכון? תודה רבה, יעקב. אז עכשיו אתם מבינים למה אמרתי שזה עבורי מאוד מרגש. זה, רציתי הרבה שנים להגיע לאנשים שעובדים בתוך החדרים האלה, והנה זה קרה. אז תודה רבה, יעקב, ואני ברשותכם אעבור הלאה, ואחר כך, אם תהיינה שאלות, אז פשוט בשביל לאפשר לכל האנשים שנמצאים לדבר. אז גליה, את הבאה בתור. אוקיי, שומעים אותי? כן, בהחלט. אני חייבת קודם כל לגילוי נאות, יעקב, שגם אני כתבתי על המכון לתצלומי כתבי יד, ואני מזדהה איתך לחלוטין, כי אני רואה את העובדים שאחד מהם מנהל המכון הקודם היה חמי, ואת כולם אני רואה שם יושבים בתוך החדר. החדר שאני כתבתי עליו כבר לא קיים יותר בעצם, עוד לפני המעבר לבניין הבא, ואני לא יודעת כמה מכם זוכרים אותו בצורה כזו. מה שמדהים זה שאני יושבת בו ברגע זה, אולי תצטרך לסובב את המצלמה ושתראו, כי אתם יכולים לראות כבר מאחוריי שזה לא נראה אותו דבר, שזה אוסף היעץ של הספרייה הלאומית. אוסף היעץ כבר לא קיים יותר. הוא היה ממוקם מכאן שכיום נמצאת עמדת היעץ המקבלת את פני המבקרים, ואני הרגע, אתם מקבלים אותי כמו שומרת בתפקיד במקום שעליו כתבתי. המילה יעץ היא בעצם תרגום לא מוצלח של המילה האנגלית, רפרנס. תרגום לא טוב מהסיבה הפשוטה שאף אחד מחוץ לכותלי הספרייה לא מכיר את המושג יעץ. כל יוצא מכך שעובדי הספרייה מדברים במעין שפת סתרים, השמורה רק לספרנים ולקוראים הקבועים. אוסף היעץ היה חביבו של הקוראים בעלי תסמונת, האנציקלופדיות, המילונים, הלקסיקונים, האטלסים וכדומה. למרבה הפלא מדובר בכמות לא מבוטלת של מכורים, ואני בכללם, ולפי איך שדנה אריאלי תיארה את עצמה, אני בטוחה שהיא נמצאת בסט הזה של, של ההתמכרות. הספרים שעמדו כאן ירדו, צללו לתוך המחסנים, אבל הם כללו הרבה ספרי מי ומי בישראל, אישים בארץ ובעולם, אנציקלופדיות בשפות זרות, שזה גם כן תחביב, מי שנמצא פה יודע לקחת משהו שאתה, ערך שאתה מכיר ולקרוא אותו בשפה שאתה לא מכיר, וכמות מרשימה של ספרי טלפונים ישנים, שבהחלט היום צריך פשוט להזמין אותם מהמחסן, אבל פעם היינו מדפדפים אותם, ובעיקר בשביל להסתכל על הפרסומות, וזה בהחלט, לי האולם הזה חסר מאוד. אני אוסיף משפט אחד, דנה, אני הזדהיתי עם כל מה שאמרת על גבעת רם, אני מסתובבת פה מ-1992, וכל יום מגלה משהו חדש. אז זה בהחלט פרויקט מדהים, כל הכבוד לך. תודה רבה, גליה. תודה רבה רבה, זה כיף. טוב, אז הבאה בתור היא שלומית, שהיא לוקחת אותנו לשנייה החוצה, אבל אנחנו תכף נחזור חזרה. היי,
האמת היא שתהיתי, האם אני היחידה שמקריאה טקסט שהוא מחוץ לספרייה? לא. אוקיי. בכל מקרה, כשדנה שלחה לי את החומרים על גבעת רם, אז ישר דפדפתי ודפדפתי וחיפשתי האם היא צילמה צילום של בית בלגיה. אני מקווה שאתם יודעים מה זה בית בלגיה, מועדון הסגל של זה, ואני חיפשתי אותו מכיוון שגרתי בבית בלגיה 5 שנים, אז כתבתי טקסט יותר אישי, בגלל הקשר האישי ומה שהמקום הזה מסמן בשבילי. האם צילום הוא תחום ששולח אותנו באופן אוטומטי לטריטוריה הביוגרפית, ואיך אלבומי תצלומים מצטלבים מבחינה ביוגרפית בין קבוצה של אנשים זרים? דפדפתי בתצלומים מגבעת רם וקיביתי למצוא תצלום של בית בלגיה, מבנה יפהפה המבוסס על שילוב של 2 מעגלים, הוא תוכנן על ידי אדריכל זאב רבינה והוקם ב-1967. בית בלגיה שוכן בקמפוס גבעת רם, שתוכנן על בסיס חיבור אוטופי בין אורבניות לטבע. חיבור זה הוא פרקטיקה שכוללת חזון, המחבר בין מחקר מדעי לבין סביבה טבעית, ובו בזמן זו פרקטיקה המגויסת לחסות על שכבות של היסטוריה שיש צורך להסתיר. בית בלגיה הוא מועדון הסגל של האוניברסיטה העברית בקמפוס גבעת רם, וככזה חילק את הבאים בשעריו למעמדות, בניחוח ישן של אליטיזם אקדמי בנוסח המאה ה-19. לפעמים עלה משם ריח חריף של פריבילגיות מוגזמות. עבורי, התצלום משקף שכבות תודעה אישיות שהן מעבר לנראה. שכבות שלא משתקפות במעטפת האדריכלית הייחודית של בית בלגיה, המסתתר בין העצים והצמחייה האבותה, ולא במושגים כמו פנים וחוץ או טבע כביכול, מול מעשה ידי אדם, ולא במושג פנינה אדריכלית או דיון אקדמי על כוס קפה. עבורי התצלום הוא ביוגרפיה של געגוע, מעול בשיעור בהישרדות. לא אגזים אם אכתוב שהמקום הזה אפשר לי להיות מי שאני היום. קרוב ל5 שנים עבדתי וגרתי בבית בלגיה. את החוויה שחוויתי שם קשה מאוד להסביר. כל בוקר הייתי נוסעת בווספה המחוברת לסירה, כחולה, 150 סמ"ק בחיבור מהיר, מבית בלגיה למחלקה לעיצוב קרמי בבצלאל, ששכנה אז ברחוב ירמיהו, ליד התחנה המרכזית בירושלים. כניצולת קיבוץ, חסרת זכויות, בית בלגיה אפשר לג'נגל בין לימודים להישרדות. מצד אחד קיבלתי שכר וחדר משלי, ומקום להניח ראש בלילה. מצד אחר ידעתי מראש מה עשה בכל שעה נתונה, ובכל יום ושבוע שחולף. עיקר העבודה הייתה להיות שם בלילה, לתת למענה למרצים אורחים המתחסנים במקום. יש בבית בלגיה 10 חדרי רוח המיועדים למרצים אורחים מחול, בנוסף על עבודות משרד קלות. עבורי, בית בלגיה היה פסנתר בקומת המרתף, ספרייה שכללה מספר רב של ספרי אומנות, שיחות עם אורחי המקום עד השעות הקטנות של הלילה, ומקום מפלט. זה היה כמו לחיות בספירה שאיננה קיימת. זה לא המעונות וזה לא העיר. מקום שכמו יצא מספרי הארי פוטר. מי חשב שמישהו גר בכלל במקום הזה? כן, אני מאוד מאוד התחברתי למשפט הזה על הריח הפריבילגי החזק, כי היום שהייתי מגיעה לבית בלגיה והייתי באמת מריחה אותו. היום זה כבר סיפור אחר, הכל משתנה. אני מקווה. כן, לא, ברור. בכל זאת, את יודעת, מתקדמים. תודה רבה. אורית, בבקשה. תודה. קודם כל, תודה על ההזמנה. ואני אגיד שאני ממש אוהבת ספריות, ואני אוהבת את בית הכרטסת הזה, שהיה ככה המניע לכתיבה. בכלל, התצלום הזה הוא צולם במסדרון האחורי, בבית הספרים הלאומי, וזה מסדרון שלא נועד למשתמש או למבקר. והתצלום מציג שרידים של עולם שעבד עליו הכלח במסדרון שנדמה סתמי, מרובק, וזה לא שיר הלל להיכל ידע מפואר. הקטלוג, מרכז הידע של ספרייה, הופך לשלד דינוזאורי ריק מתוכן. רית גדול, נטוש, מאובק, שנגרר לתחנת מעבר זמנית לפני שיזרק לרחוב או יועבר לחנות עתיקות נוסטלגית. מגירות המידע שננטשו מזמינות מבט נוסטלגיה לספריות, תיעוד של רגע שחלף מהעולם.
רגע שבו מגירות המידע מוחלפות במאגרי מידע דיגיטליים. עד המזמן זה היה ארון קודש שבו צפון הידע, מאומיין לכרטיפיות ומקוטלג לשדות ידע היררכיים ועקרונות סידור שרירותיים. והידע הזה הוחלף בידע רשתי, קישורי, ריזומטי, שבו משימת הקטלוג נעשית סיזיפית במיוחד. בתצלום בולט הצד המישושי של הידע, הגישה אליו דרך מגירות שהיד פותחת, וכך מבססת בעלות על ספרים שנרכשו ויושבים במשכנם. ואולם כברת המגירות שבתצלום אינה שלמה, כמה מגירות הוצאו ממנה ופערו בבורות. התמונה הזו מעלה על הדעת, העלתה לי על הדעת לפחות, ספרייה אחרת שנהגתה סביב שנת 1900 ולבשה צורות שונות. ספריית מדעי התרבות של חוקר האומנות אבי ורבור, ספרייה ציבורית שראשיתה בספרייה פרטית של ורבור. ספרייה שלו פונה לזיכרון החזותי, התרבותי והקולקטיבי דרך הצטלבות של תחומי הידע. לספרייתו, מגירות הידע נעדרות גבולות דיסציפלינריים, ובמרכזם אובייקטים מהתרבות הפופולרית לצד יצירות אומנות, לשם הרחבת המתודולוגיה של החזותי. ספריית מדעי מחקר התרבות סוברה לפי תפיסות רב-תרבותיות ומולטי-דיסציפלינריות, שבהן החזותי שייך לעולם תרבותי עשיר, והוא לא נפרד בשל גבולות הדיסציפלינה ממנה הוא בא. ורבורג התנגד לעצם האפשרות של ידע מסודר במגירות עץ נפרדות. תפיסה זו מעמידה במרכזה היבט שנראה ברמיזה המקרית בתצלום של אריאלי, בורות הידע או האינטרוולים של הידע. כך כינה ורבורג את תפיסתו לחקר החזותי, איקונולוגיה של אינטרוולים. לפי ורבורג, האינטרוולים בין יחידות הידע הם אלו שמבנים את המשמעות שלהם ואת הזיקה ביניהם. הפער, המרווח, מסמן משמעות. הוא אינו חלל ריק. כשחושבים על ספרייה, לרוב מדובר בשבחי המפעל האנושי שחוקר את הלא מודע. התצלום של אריאלי מפנה מבט לחורים בכברת הידע, לאינטרוולים של הלא נודע, שאלה מחוללים את החיפוש אחר הידע. תודה רבה, אורית. אני מוכרחה רק הערת ביניים אחת קטנה על העניין של המגירות שהחליפו את המגירות המקוריות, הידיות שהחליפו את הידיות המקוריות, המגירות שכבר אין להן תחליף, או במילים אחרות, את צודקת שזה במעבר, אבל זה מעיד, אני חושבת, הרבה מאוד על על התפיסות העיצוביות שלנו גם בשולם. טוב, אז אני חושבת שנותרו לנו עוד שניים, אחד מהם זה ידידי היקר דן צחור, ואחרונה חביבה, טלי סגל. אז דן, בבקשה. טוב, תודה דנה על הפרויקט המרתק, אני כתבתי משהו על הגבעה בכלל. אז מראשיתה חששה הציונות מהעיר, כמו תנועות לאומיות אחרות, הציונות נוצרה בזמן שבו יצא לעיר שם רע. העשן העולה ממפעלי הטקסטיל, מי נהר מזוהמים, סדנאות יזע ועבודת ילדים. אנשי עולם תחתון זונות ומלווים בריבית. כך היא תוארה בספרות ובשירה האירופית, ואל זו של ספרות התחייה היהודית התגנבה גם צחנת הגטאות ועוני מרוד. לכן אין זה מפליא שהראשונים מבין בוני הערים הציוניות בחרו במודל עיר הגנים, שניסה להחדיר מראה של כפר בין הבטון והאבן ולהפר את המולת ההמון באמצעות פירוק העיר ליחידות קטנות. הקיצונית מבין הערים שאינן ערים היא ירושלים. לאחר שהונחה תוכנית עיר הגנים של העיר, נבנו השכונות הראשונות, תלפיות, בית הכרם ובית וגן, במרחקים כל כך גדולים מהמרכז המסחרי, שקשה היה לזהות מרקם עירוני אחיד. וגם אם אותם שטחים מתים בין השכונות מוכרים גם בערים אחרות בישראל, בירושלים הם קיבלו ערך עודף של מסתורין, שתשתש עוד יותר את הזהות האחידה של העיר. עצי הזית הזקנים, חורבות הכפרים, הערוצים התלולים, המנזרים וקדושה אופפת כל, שיוו לכל פינה מעמד ייחודי נפרד. כשהסתיימה המלחמה, היו שרידי הכפר שייך בדר ואדמותיו החקלאיות לאקס-טריטוריה מעין זו, שטח עצום בתוככי העיר, שלא היה חלק מכל מה שהוכר כירושלים, וכאקס-טריטוריה היא הייתה מקום מותר לפנטזיה של ירושלים אחרת, ומקום לעשות בו את שאסור לעשות בירושלים הרגילה.
מי שתכננו את המרחב מחדש, רצו את שפעת יפעתה של אירופה. את שדרות רופין הם ראו כאונטר דן לינדן, שבה ישוקנו כל ארמונות השלטון ולצידה מוזיאונים, קמפוס אוניברסיטה וספרייה לאומית. בהמשך הם הוסיפו גני ורדים, גני פסלים וחורשות של אורנים וארזי הלבנון. אבל עוד טרם הפך המקום למרכז הרשמי של האומה, הוא היה לארץ פיראית שבה במחשכיו של מקום שהעין אינה מוצאת, נעשו פשעים שאיש לא הבחין בהם. בין מפריע גורשו עשרות תושבים ותיקים כדי לפנות מקום לארמונות החדשים. כזה היה למשל גורלם של אנשי נווה שאנן, שאת בוסטניהם ובית הכנסת הבודד עוד ניתן לראות בינות לפסלים של מוזיאון ישראל. ערוצי הנחלים, בית הקברות והבתים הריקים של שייך בדר, היו גם האתר המרכזי למעשים שעיר הגנים הרשמית לא התירה. החורבות היו לבתי זונות הרעיים, ועל אדמת הטרשים התגוללו גופות של קורבנות אימותיים שונים. בין הגופות היו אפילו אלו של קורבנות פוליטיים נשכחים. המתים היו שני פולנים, עיתונאי והקונסול הכללי לשעבר של פולין בפלסטין המנדטורית, שנרצחו בעצם ימי המלחמה, כיוון שהם התנגדו לממשלה הקומוניסטית החדשה בוורשה. הרוצחים, שנשלחו בשם ברית המועצות והממשלה הפולנית, היו דווקא אנשי לחי, שעל שמם נקראו בהמשך רחובות, וצבו אנדרטאות לפאר את פועלם. את אתר הרצח, לעומת זאת, אין מזכירים. בעיר גם שכחו היכן שכנה שכונת נווה שאנן הישנה, וגם איש אינו יודע איפה בדיוק היה מרכז שייך בדר. הסיוט הציוני של אפלת העיר והעבר הצורמני טושטשו כלא היו בדשאים הנעים של גבעת רם. זהו. תודה רבה לך, דן. טלי, בחרתי לסיים איתך, כי אני פשוט מוצאת שזה סוג של מסכם את הכל. בעיקר את הפנטום עם גליה, של מה שכבר אין. תודה דן, נהניתי כל כך לשמוע אותך מדברת על ספרייה, מי זה ערל הלב שבז לנוסטלגיה, אם מותר לי, אז גם ברגשות עמוקים של קרבה לספרייה, ספרייה אחרת, אני אמרתי לדנה שהצילום היפה הזה שלה היה בשבילי גליית מדלן פרוסטיאנית לספרייה במעלות, שאבא שלי עבד בה מראשית הקמתה. אחרי שהמפעל לליטוש אבני חן שבו עבד נסגר בשנת 1965, התחילה אבא לעבוד בספרייה הציבורית במעלות. הספרייה נמצאת במבואה של הקומה האחרונה במתנס. את פני הקוראים מקבלים קולב ארוך לתליית מעילים וכרזה של בן גוריון ברעמה לבנה מגיח מהחשיכה. בחופש הגדול אני מצטרפת לאבא בספרייה. אבא מלמד אותי כיצד יש להעמיד את הספרים על המדף על מנת לשמור עליהם את עקרונות הסידור לפי דיוי. הוא נוסע להשתלמויות בתל אביב וחוזר עם רשימות מדויקות של כל מה שלמד ומפי מי למד אותו. אחר הצהריים אפור חורפי אז נשקף מבעד לחלונות הספרייה. אבא מקפיד על שקט בחדר העיון. בדלפק ההשאלה אבא, ז'קלין או אליזה מוציאים את כרטיס ההשאלה מהספר, רושמים עליו את שם המשאיל בתאריך ההחזרה ומכניסים למגירת העץ עד שיוחזר. לפעמים חברים שלי ושל האחים שלי לא רצו לבוא אלינו כי לא החזירו ספר בזמן לספרייה. אני מעבירה אצבע לאורך מדף הספרים, הולכת לאט, הראש מוטה הצידה לקרוא את שמות הספרים, האצבע מובילה, קצב הקריאה קובע את קצב ההליכה. כשהספר בידי, בדרך לז'קלין, אני שולפת את כרטיסיית ההשאלה. יש כרטיסיות שבהן שמות בודדים, רק שניים שלושה השאילו את הספר. יש הכרטיס מלא משני צדדיו. שמות מוכרים, כן, מעלות שנות ה-70, כל שם מוכר מעורר פליאה של גילוי דבר מה לאנשים שלא הייתה כל דרך אחרת לדעת אותו. אנשים ונשים שראיתי בסופרמרקט, ברחוב, הורים של ילדים מבית הספר, הפקידה בבנק, אחות בקופת חולים, חברה של אמא, בת משפחתה. כל אותם אנשים שלמראית עין ניהלו חיים בוגרים, יציבים, שגרתיים, צפויים, התגלו כקומסי סוד, הם קראו את הספר. חשיפתם כקוראים גילתה אותם כמי שמכירים במימד סמלי, שתוק, מוצפן, שנוכח בחיינו.
הם נחשפו כמודים בקיומו של דבר מה שנחלץ משליטתנו, ובתשוקתם לדעת על קושי וכאב, על יופי שונה מיופיים של עצי האורן, של השקט ושל האוויר החד והחסות שמעלות נוטעה בהם, של תנועת הערים המקיפים אותה. אני מבקשת מאבא שימצא לי כמה כרטיסיות השאלה שהיו בשימוש בספרייה. אני רוצה לומר על כך משהו לסטודנטים שלי. אבא עונה ללא שיהוי בסבר פנים רציני ובקורטוב נזיפה שהדבר אינו אפשרי, הרי זה חסוי. כן, אז טוב, רק שתדעי, טלי, אני עושה ספוילר, רגע. איפה אתם נעלמתם לי, שניונת? רק שתדעי, טלי, אני עושה ספוילר שבתערוכה בשישה באוקטובר יש עבודה שלמה שמוקדשת רק לכרטיסי קוראים, ואולי הדבר הכי משמעותי ומזעזע שגיליתי זה שהשואל האחרון של הספר שנמצא בראשית הכרטיסייה שמתועדת, פשוט נהרג ביום הכיפורים. אז זו אקראיות מאוד מאוד מצמררת, שגם סוגרת, אני חושבת, את כל הנושאים שעסקנו בהם. טוב, אז אני קודם כל מאוד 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 מודה לכם, כל אחד והטקסט הבאמת מדהים שלו, ואם יש שאלות, אז בבקשה, זה הרגע. נראה לי שאין. טוב, ענינו על הרבה מאוד דברים, כולנו ביחד, כל אחד מהמקום שלו. אז תודה רבה רבה לכולכם, בעיקר לכותבים ולאיגל, כמובן למוריה ולמארגני האירוע ולדורון, שליווה אותנו לאורך כל האירוע הזה. ויאללה, ניפגש בפנטום הבא. תודה רבה. בבקשה רבה. תודה רבה.